מנחם, לקבוצת האתלטיקה של משטרת ישראל בראשות אהרון לוי והגברת נילי בן יצחק. איפה אהרון לוי ונילי שבאים לכל תחרות במסה של 30 פלוס, 40 פלוס, היום יש כ-40 רצים. תודה רבה. מר אהרון לוי והגברת נילי בן יצחק, מר דורון לוי שלא יכל להגיע מסיבות אישיות, שגם תרם רבות חברה לבניין. נדב מויסה, איפה נדב מויסה הקטן והחמוד? נדב מויסה שמשתתף מדי שנה, מהווה דור העתיד שלנו. נדב מויסה? נדב מויסה. אביב, אולי אביב יגיע לקבל את הגביע בשמו? ולקבוצה רבת משתתפים, במקרה או שלא במקרה, מועדון איילות. נערים עד 16. בתוצאה של 21-07 עדי שטרנפלד, אגב, עשה 19-17. כל הכבוד. ובמקום השלישי, אילון שיינר, 23-51, מאמרם, הכנה לצבא, מכון אמיל. אילון שיינר, נמצא כאן? אילון. מי שכבר יודע שהוא זכה, נשמח אם הוא יתכונן להגיע. אוקיי, כל הכבוד, חבר'ה. אמן, כל הכבוד. נערים עד 19. תוצאה של 16:52 דקות. הוא גם מקבל נעליים. הוא לא כאן? ובמקום השני, אור ברגר, 17:39, ממכבי אביב קשרים. במקום השלישי, גיא כפתורי מאיילות, 17:53. הם מקבלים גם ביגוד, מתנת חברת מגספורט ונעליים, מגספורט וסקוני, סליחה, כל הכבוד. היכן כפתורי? הנה גיא כפתורי, בכיר הטריאתלטים בארץ, מייצג את ישראל ברחבי העולם. כל הכבוד לחבר'ה הצעירים. חבר'ה, לפודיום, בואו, בואו, איפה אור? לפודיום, מונופודיום גלוטמט. אוקיי, גברים, קבוצת גיל 20-29, במקום הראשון דן ליש מקבל נעליים עם תוצאה של 19-41, ליאור מאיר מאיילות 20-10 מקבל ביגוד, שי שר 21-18 ממשטרת ישראל או מאיילות? שי שר מאיילות? גם וגם, איילות משטרת ישראל, איילות משטרת ישראל, בסדר, גם ככה אנחנו עובדים בשיתוף. אוקיי, כל הכבוד. מקבלים הראשון נעליים, השני ושלישי ביגוד. קבוצת גיל הבאה, גברים, 30-39, עודד ורבין מאיגוד הניווט, תוצאה של 19-11, חבר טוב, חבר ידיד איילות, איגוד הניווט גם עובד בשיתוף מועדון איילות, פרטים בקרוב באתר. מקבל נעליים עודד. מקום השני יואב עמית, 19-49, ובמקום השלישי ערן פרידמן, 20-11. מקום שני ושלישי מקבלים ביגוד, מקום ראשון נעליים. בואו חבר'ה להצטלם, נשמח אם מי שזכה יתכונן להגיע. מקום שני נמצא כאן, עמית, יואב עמית. מגיע פרס מתנת חברת מגה ספורט. שני לא הגיע, מישהו מטעמו נמצא כאן. 54, רץ בכיר, מתעמל המרתון כרגע. 18:54 מקבל נעליים, תנו לו תלוש לנעליים, נעלי סקוני, תודה רבה לחברת סקוני ומגה ספורט. במקום השני אריה קינן, תעשייה אווירית איילות, 19:50